אני מאי, בן 31 מחיפה, שורשיי נטועים בנגב המערבי. עם סבא אחד שהקים את קיבוץ מגן וסבא אחר שהקים את ניר עוז. ב7 באוקטובר נחטף לעזה ולאחר 4 חודשים נרצח בשבי. סבי חיים פרי היה אקטיביסט שנלחם נגד הכיבוש ולמען שלום ופיוס עם הפלסטינים. ובפרט עם שכניו הקרובים ביותר, העזתים. הוא התנדב בעמותת בדרך להחלמה שהסיעה ילדים חולים מעזה לבתי חולים בישראל. ובפאתי הקיבוץ הייתה לו גלריה לאומנות, בה הציג תערוכות של אמנים מכל הארץ, כולל פלסטינים ובדואים. ההצטרפות שלי לעשייה למען שלום וחיים משותפים היא הדרך שלי להמשיך את האקטיביזם שלו. הרבה אנשים שואלים אותי איך יכול להיות שאחרי מה שמשפחתי ואני חווינו, אני עדיין מאמין בשלום. אז התשובה שלי היא פשוטה, אני לא. שלום הוא לא פנטזיה, הוא לא אלוהים, הוא לא פיית השיניים, אני לא צריך להאמין בו. שלום הוא פשוט מצב נתון, שבו אני חי בביטחון מוחלט שמה שקרה לסבא שלי לא יקרה לי, או למשפחה שלי, או לחברים שלי. שלום הוא מצב שבו המדינה שלי לא שוללת את הביטחון הזה מאף עם או אוכלוסייה אחרת. השלום הוא הכרחי, כי כולנו כאן קורבנות של הסכסוך, שמעצם היותו ישראלי-פלסטיני יכול להיפטר אך ורק בשיתוף פעולה מלא בין ישראלים ופלסטינים. أنا بشرى عوض من قرية بيت أمر قضاء الخليل. فقدت ابني محمود في عام 2008 بعمر 18 عام بسبب الصراع المستمر والاحتلال. منذ ذلك الحين اخترت أن أحول وجهي إلى مساحة الحوار والعمل من أجل السلام. أشارك في قيادة وتوجيه لقاءات حوار بين الناس وعمل كمنسقة لمجموعة النساء الفلسطينيات في المنتدى. كما أمثل المنتدى في فعاليات مهمة خارج البلاد مثل مؤتمرات نساء العالم. رسالتي للعالم هي أن الألم لا يجب أن يكون نهاية الطريق، بل يمكن أن يكون بداية لفهم أعمق وإنسانية أكبر. نحن جميعا ندفع ثمن الصراع، وكل أم وأب يستحقون أن يعيشوا دون خوف من فقدان أبنائهم. אחד הדברים המתסכלים ביותר באובדנה של אמי, ויויאן סילבר, הוא העובדה שהוא יכול היה להימנע. ואני לא מדבר על איפה היה חיל האוויר. אני מדבר על תפיסת עומק שלא קיימת בציבור ובפוליטיקה הישראלית לאורך שנים, והיא שלום הוא מציאותי לפחות כמו מלחמה. ומציאות של שלום היא העדיפה. שלום הוא המעטפת השקופה והמובנת מאליה של חברות שמבינות שדיכוי, תוקפנות צבאית ודה-הומניזציה בהכרח מולידים סבל, ייאוש והתנגדות, ולכן הם ההפך מביטחון, רווחה ושגשוג. אובדן ואימה הם המעטפת השקופה והמובנת מאליה של חברות בסכסוך. 7 באוקטובר לא התחיל את ההיסטוריה. הוא תחנה על השביל בו הישראלים והפלסטינים צועדים לאורך שנים. איך היה ניתן למנוע את האובדן של אמי ועוד רבים אחרים? על ידי ההבנה שזה לא שאנחנו לא רוצים שלום בגלל שהוא מסובך. השלום מסובך בגלל שאנחנו לא רוצים בו עדיין. הרצון הזה יתבטא בכך שנתייחס לפלסטינים כשווים לנו באנושיות שלהם. ביחס לצרכים והשאיפות שלהם בנוגע לאובדן ולסבל, ובכך שנבין שהביטחון שלנו קשור בחירות שלהם ושהעתיד של כולנו הוא משותף. טבח 7 באוקטובר ורצח העם בעזה הם תוצר ישיר של מדיניות שמסרבת לדון בשלום. המדיניות הזו מובילה אותנו למקום אחד בלבד, שכול. משפחתי למדה זאת היטב על בשרה. במלחמה בעזה נהרגו כ-40 מקרובי משפחתי.
בני דודים קרובים ורחוקים כאחד. והמשותף לכולם הוא שאף לא אחד מהם היה מעורב פוליטית או מסונף לארגונים שביצעו את הטבח. בשנת 2015 זכיתי לבקר את משפחתי בעזה לאחר 16 שנים. מי שדאגו לכל צרכיי היו רשיד, בנה של דודתי סמיחה, ועלי, בנה של דודתי עטף. רשיד המוכשר היה טכנאי מעליות מבוקש בעיר שעד לאחרונה היו בה אין ספור רבי קומות. עלי היה סטודנט צעיר שחלם לסיים לימודי הנדסה ולקחת חלק בפרויקטים ההנדסיים הענקיים בטורקיה. מאחוריי אני עם עלי ורשיד בבוזה קאזם, הגלידריה המפורסמת בשכונת רימל שנמחקה כליל במלחמה. עלי, אחיו וגיסו נהרגו בינואר 24 מאש צלף בזמן שאספו גופות כדי למנוע מחלות בשכונה. רשיד נהרג באוגוסט 25 בדרכו לאזור חלוקת מזון שהקים הצבא האמריקאי. לרשיד היו 4 ילדים, ולעלי 2 הורים שמתאבלים על מות 2 בניהם וחתנם. זהו סיפור סטנדרטי בעזה של היום. החשש הגדול שלי הוא שהמוות של רשיד, עלי ועוד 70,000 עזתים יתניע מחדש מעגל חדש של נקמה ואלימות. אם מנהיגי ישראל לא שואלים את עצמם איך אני גורם לצאצאי רשיד ועלי לרצות לחיות איתי בשלום, חובתנו כאן היא לאלץ אותם לחשוב על הדברים הללו. זה הכרחי. יעל, אחותי הקטנה, נרצחה בפיגוע ההתאבדות בצריפין בשנת 2003. אני אוהבת אותה מאוד ומתגעגעת אליה כל הזמן. הדקות, השעות, הימים והשבועות שעברו עלינו אז היו קשים ורבויים עצב, געגוע, כעס, שנאה וקנאה. מתוך הזמן הזה הגענו למפגש עם משפחות פלסטיניות וישראליות שאיבדו בסכסוך הורים וילדים, אחים ואחיות. אנשים שבחרו בשלום ופיוס על פני נקמה ומלחמה. הבחירה בשלום ופיוס היא לא רק עקרונית או תיאורטית, זו בחירה מעשית שמצטרפת למאבק לחיזוק הדמוקרטיה בישראל, למאבק בגזענות ובאלימות, לעצירת המלחמות ולכינון של נורמות חברתיות ופוליטיות ראויות. כל אלה הם חלק מתהליך שאני מאמינה שישיב את החיים של כולנו כאן לנתיב של תקווה. האמונה שלי בכך, גם כשזה קשה ומרגיש רחוק ולא מושג, היא זו שמאפשרת לי להמשיך לגדל כאן את ילדיי ולחיות כאן בעצמי. שום דבר לא יחזיר אליי את יעל. היא לעולם לא תחיה את החיים שנגזלו ממנה. היא הפסידה ואנחנו הפסדנו. העולם כולו הפסיד אותה ואת כל האחים והאחיות, הילדים וההורים שמתו לשווא. על כולנו כאן מוטלת האחריות לחסוך ממשפחות נוספות את כאבי המלחמה והאובדן, לעשות כמיטב יכולתנו להביא על כולנו זמנים של שלום. أنا يعقوب رابي من بلدة بدية محافظة سلفيت، وأنا أب ل9 أبناء. أحمل في حياتي قصة ألم كبيرة لكنها تحولت إلى رسالة أمل. في عام 2018 فقدت زوجتي المرحومة عائشة أثر اعتداء إرهابي نفذه مستوطنون، وذلك أمام ابنتي راما التي كانت تبلغ من العمر 8 سنوات. كانت تلك لحظة غيرت حياتي بالكامل وتركت في قلبي جرحا لا يزول. لكن بعد شهرين فقط من هذه الفاجعة قررت أن أحول ألمي إلى رسالة إنسانية، إيمانا مني بأن الألم لا يجب أن يولد مزيدا من الكراهية، بل يمكن أن يكون دافعا للتغيير.
واليوم أعمل مديرا للمجتمع في المنتدى بالجانب الفلسطيني، حيث أكرس جهدي من أجل دعم العائلات وتعزيز الحوار ونشر رسالة إنسانية تدعو للأمل والسلام وإنهاء الاحتلال رغم كل الجراح. رسالتي لكم: رغم الألم والفقدان ما زلنا نؤمن بالأمل، ونؤمن بأن السلام ممكن، وأن التغيير يبدأ حين نختار الإنسانية بدل الكراهية. דבר אחד שהיה לי ברור כבר ב7 באוקטובר, כשסבא וסבתא שלי נרצחו, הוא שיחד עם המחבל שירה את טיל הכתף, ששרף את ביתם עליהם בעודם בחיים, נושאת איתו את האשמה מדינת ישראל. אותה מדינה שעושה שימוש ציני ברצח של סבא וסבתא שלי בשביל להוסיף שמן למדורה. אותה המדינה שכתבה על פצצות שמחקו שכונות, אוניברסיטאות ובתי ספר את השמות בלעה ויעקבי ינון. הרצח שנעשה בשמם ובשם רבים אחרים לא יחזיר אף אחד. הם כבר אינם. להפך, ההרג הבלתי פוסק רק יכניס עוד משפחות למעגל השכול, בין אם בעזה או בנתיב העשרה. ולכן חובה עלינו להתנגד לדיכוי ולכיבוש שכופה על מיליונים חיים בפחד. ושידע כל טייקון או רודן שלא נפסיק להיאבק כדי לשים סוף למדיניות של דיכוי. נאבק בלאומנים, במיליטריזם ונגד פוליטיקאים וגנרלים שמציגים את השכול של פלסטינים, לבנונים או איראנים כדרך לעתיד טוב יותר לישראלים. האמת היא פשוטה, אי אפשר לקנות גן עדן בדם. אין שלום בלי שוויון ורווחה. לכל העמים אין שלום עם כיבוש ושלטון ההון. לא נידום ולא ננוח עד שאחרון המדוכאים משוחרר. כי רק אז שלום יבוא עלינו ותשקוט הארץ לדורי דורות. أنا أم ل4 أولاد، طبيب، طبيبة، ابنة مهندسة وابن اقتصادي. على مدى سنوات بنيت مسيرتي الهندسية المهنية كمهندسة تقنيات في هندسة المناظر الطبيعية، وعملت نحو 20 عاما في مكتب هندسي. اليوم أنا مستشارة مالية وأرى عن قرب الضائقة الاقتصادية في المجتمع العربي، لكنني اليوم أقف هنا أولا وقبل كل شيء كأخت جميل الذي قتل بدم بارد في مكان عمله وأصبح ضحية أخرى للجريمة والإهمال. جميل ترك الكثير من الآلام والفقد والشوق للأخ، للرفيق، للصديق، وعدم الشعور بالأمان والاهتزاز لكل المشاعر التي كانت مليئة بالمحبة والشراكة العائلية. كفى للعنف، كفى للعنصرية، كفى للقتل، لأن الإنسان عندما يختار الكراهية ويسلب الحياة فهو لا يقطع نفسا واحدا فقط، فهو يحطم عالما كاملا ويطفئ أيضا النور الإنساني. أنا محمد عواد، أعمل مسؤولا عن برنامج المخيم الصيفي للأطفال الفلسطينيين والإسرائيليين الذين فقدوا أحبائهم في هذا الصراع منذ العام 2024. لكن بعد عدة أشهر وبالتحديد في الشهر السابع من عام 2025 فقدت ابن عمي أمجد على يد الجيش الإسرائيلي. كان يبلغ من العمر 16 عام، وكان في نفس عمر الأطفال الذين أعمل معهم، أولئك الذين نحاول أن نمنحهم مساحة مختلفة لرؤية الحياة بعيدا عن مفاهيم الانتقام نحو معنى أعمق للإنسانية. عندها أصبحت أنا نفسي جزءا من هذه العائلة الثكلة، ومع ذلك فإن ما لمسته من أصدقائي وزملائي من الجانبين كان كافيا ليمنحني القوة والشجاعة للاستمرار في عملي، ولكن بإيمان أعمق وقناعة راسخة بأهمية دورنا في حماية الأطفال الفلسطينيين والإسرائيليين من دوائر الموت والعنف وإبعادهم عن مسار الدم والانتقام. وهذا هو ما نعمل من أجله اليوم،
مع الأطفال الثكلى وعائلاتهم، الذين اختاروا الحضور لأنهم آمنوا بأن هناك إمكانية حقيقية لأن نبحث عن حل معا رغم كل الألم. نحن لا نغير الماضي، لكننا نؤمن بأننا نستطيع أن نمنع تكراره، ومن خلال الألم نحاول أن نبني مساحة جديدة للحياة يكون فيها الطفل طفلا لا رقما جديدا في قائمة الفقد. אני מסתכל סביבי על הבמה. ואני מוקפת באנשים מעוררי השראה. אבל עם כמה שאני רוצה להיות כמוכן, יש דבר אחד שאני לא רוצה לקחת איתי. איתנו. אני אורן. ואני עומי. ואנחנו אח ואחות מהגליל המערבי הפורח. אנחנו כאן לא כי איבדנו מי שהם יקרים לנו. לא כי שילמנו את המחיר הכבד מכל. אלא כי אנחנו מפחדים שזה יקרה לנו. ומוכנים להיאבק כדי למנוע את זה. אנחנו צפוניים, אבל יש צפוניים יותר, וזה לא צריך להחריד אותנו. כשנדב מתל אביב מתקשר לבדוק אם אני בסדר בזמן ההזקה אצלי בכפר ורדים, איך יכול להיות שאני רק חושבת על מה שסבא וסבתא עוברים בנהריה? אני בן 16 ואת בת 18, עומי. וואלה, איך יכול להיות שאנחנו ועוד מיליונים בגילנו מרגישים אשמה על זה שאנחנו עדיין בחיים? אני רוצה יום שבו כשאני שומעת בום, אחשוב שמרב השכנה טרקה את הדלת. אני רוצה יום שכשאני אשמע פיצוצים, אחשוב שזה זיקוקים של חתונה בתרשיחא. אני רוצה יום שאני לא אשאל איפה המרחב המוגן ישר כשאני נכנסת לסופר. אני רוצה יום שאוכל לשמוע אותך. בלי מטוסי מלחמה.